אתה לא צריך להילחם כדי שישימו לב אליך. אתה לא צריך להילחם כדי שיאשרו אותך, ואתה לא צריך לשכנע את כל העולם שאתה בכלל בכיוון הנכון. אבל מה שבטוח זה שאתה צריך לשאול את עצמך כל פעם, האם אני בכלל עליתי על הרכבת הנכונה? כי ככל שאתה נמצא על הרכבת הלא נכונה יותר זמן, ובוא נגיד שאתה לא עומד במקום, אתה גם מתרחק מהמקום שאתה אולי צריך להגיע אליו באמת. אתה מתרחק מהבית, מהלב, מגרסה כלשהי שלך, שבכלל נמצאת כרגע בכיוון אחר, ואתה יודע שהיא קיימת איפשהו, וכרגע אתה לא מתקדם בכיוון הנכון. וככל הנראה אתה לא מגיע אליה כרגע, כי אתה עסוק בלנסוע למקום הלא נכון, ואני חושב שזה בסדר לרדת. זה בסדר להגיד, אחרי זמן מסוים, חשבתי שזה שלי, חשבתי שאני אמור להיות על הרכבת הזו, וחשבתי שאני אמור לנסוע לכיוון הזה, וזה בסוף לא הכיוון שלי. חשבתי שזה הכיוון הנכון, ועכשיו זה כבר לא. כי לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו צריכים להוכיח משהו. ובשלב מסוים, כשמתבגרים קצת מבינים שלא רוצים לחיות ככה. חשוב להגיד שהפרק הזה הוא לא נגד תואר, והוא לא נגד איזה עבודה של שכירים או עבודה מסודרת, והוא לא נגד מסלול רגיל. הפרק הזה הוא בשביל דבר אחד, והוא אלו שחיים חיים לא לפי הקול שלהם, לפי הקול האמיתי שלהם. אז ברוכים הבאים למהלך מנצח, שמי דור ששון, אני צלם ויוצר תוכן, עובד באינסטגרם נונסטופ ועושה את הדבר הזה כבר כמה שנים. אפשר להגיד שאני גם משווק דיגיטלי, צלם, עושה באמת המון דברים. כנסו לאינסטגרם, שימו כאן סאבסקרייב אם עוד לא שמתם, ויאללה בואו נתחיל. אז קודם כל, אני חושב שבעולם האינסטגרם, וגם אני המון פעמים מדבר על התמדה. מדבר המון פעמים על לא לוותר ולהמשיך בדרך, ולדחוף ולא להישבר, וכל פעם אני אומר גם שמי שמפסיק, מפסיד. והדבר הזה הוא נכון, אבל הוא נכון רק לפעמים. כי יש צד שני שבכלל לא מדברים עליו, ואף אחד לא אוהב גם לדבר עליו, ולפעמים אני מרגיש שלהמשיך זו כבר לא עוצמה, זה בדיוק הפוך מזה. להמשיך זו פחדנות. לפעמים להמשיך זו כמו איזה תחפושת של אחריות, ואתה לפעמים באותו כיוון, כי אתה חושב שאתה חזק ויכול להמשיך בדרך הזו עוד קצת, אבל הרבה פעמים אתה ממשיך כי אתה מפחד להודות. אתה מפחד להודות שטעית, שאתה לא עלית על הרכבת הנכונה, והפרק הזה לא מדבר על רכבות. הפרק הזה מדבר על פחד, פחד ממה יגידו, פחד מההורים, פחד מהחברים, פחד מכל מי שנמצא במסלול שהוא שונה משלך ולא יבין את מה שאתה אומר לו. פחד ממישהו שיגיד לך, אמרתי לך. והאמת שאמרתי לך את זה, הוא בעיקר בראש, הוא יכול להיות בכלל לא קיים. והוא מה שמרחיק אתכם, מה שאתם באמת רוצים לעשות. כי אנשים בפועל לא מפחדים באמת כל כך להיכשל, כמו שהם מפחדים להיכשל מול קהל, ויש הבדל עצום בין הדברים. הם מפחדים להתחיל משהו, ולהיות אלה שעוזבים, שמשנים, שמודים שזה לא זה, שהם לא עשו בחירה נכונה. כי אז מישהו מבחוץ יכול לחשוב או להגיד, נו ראית? אמרתי לך. ידעתי שזה לא יחזיק, וידעתי שזה לא בשבילך, ואלו האנשים שמצמצמים אתכם, ואתם צריכים לחשוב שוב על הנוכחות שלהם בחיים שלכם. השאלה האמיתית היא, מה אתם יודעים? מה אתם יודעים בראש ובלב שאתם צריכים לעשות, ואתם לא עושים אותו המון זמן? כי מה שאתם יודעים עמוק בראש או בלב, זה דבר שהוא באמת מדויק לכם, יותר מכל מה שבן אדם בחוץ או ההורים שלכם מנסים להסביר לכם.
אני רוצה רגע שתדמיינו. תעצמו עיניים ותדמיינו רכבת. תדמיינו שאתם עולים על הרכבת הזאת, ובהתחלה הכל נראה מעולה, הכל נראה פיקס. יש אנשים בתוך הרכבת, יש מסלול, יש תחנות שאתם עוצרים בהם שוב ושוב ושוב, ועל פניו הכל ממשיך טוב. וכולם גם אומרים לך שזה הכיוון, וכל הכבוד לך שאתה בדרך הזו של הרכבת הזו. ואתה אומר לעצמך, כנראה שזה נכון, כי אני רואה את כולם פה. כולם נמצאים ברכבת הזו. אבל אז פתאום, אחרי כמה תחנות, הנוכחות שם מרגישה לך מוזר. אתה מסתכל מהחלון ואתה אומר, בונה, זה לא הנוף שדמיינתי. לא ככה ראיתי את עצמי בעוד כמה תחנות ברכבת הזו. ואתה מרגיש שאתה מתקדם, אבל לא מתקרב לקצה המנהרה, לאור שמחכה שם. אתה עושה המון דברים, אבל מרגיש שאתה עושה דברים שלא מוציאים את מי שאתה באמת. אתה לומד ועובד ומשקיע ומתאמץ, ומשהו בפנים לא מצליח לאשר את המציאות שבה אתה נמצא היום. ווואלה, אתה מסתכל על עצמך ואומר, מה אני פאקינג עושה פה? ובמקום להקשיב לעצמך, אתה אומר את הדבר הבא בראש. לא נעים לי עכשיו לרדת מהרכבת. כי כבר שילמתי, כי כבר התחלתי, כי כבר סיפרתי לכולם מה אני אגיד ואיך זה ייראה עכשיו שאני יורד מהרכבת הזו. וזו המלכודת הכי גדולה שיש בחיים. שאנחנו ממשיכים במסלול שפשוט לא נכון לנו הרבה מאוד זמן. ואנחנו ממשיכים לא כי זה המסלול, אלא כי כבר התחלנו. ומבחינתי, במקום שאני נמצא בו היום, זה דבר שהוא מטורף. כי עצם העובדה שהתחלת משהו, לא הופכת אותו לדבר קדוש. המחשבה הזו שאם התחלת תואר אז אתה חייב לסיים אותו, ואם התחלת עבודה אז אתה חייב להישאר בה, כי אתה פוחד מהסביבה. ואם בנית עסק גם בצורה מסוימת מאוד, עכשיו אתה חייב להמשיך באותה צורה. ואם אנשים מכירים אותך בתור בן אדם, אסור לך להתפתח מעבר לזה. והדבר הזה מצמצם אתכם כל הזמן. ואני שואל, במקום שאני נמצא בו היום כמעט גיל, עזבו. אבל מי קבע? כי מי אמר שהגרסה שלך מלפני שנה או מלפני שנתיים או לפני 5 שנים צריכה לנהל את הגרסה שאתה היום? לפעמים הדבר הכי בוגר שאתה יכול לעשות הוא פשוט לא להמשיך. הוא פשוט להגיד, אני צריך לעצור. אני צריך לעצור כי אני לא בכיוון הנכון. וזה לא מתוך חולשה, ולא מתוך איזה עצלות, ולא מתוך בריחה. זה פשוט מתוך כנות. זה פשוט להגיד, אני כבר לא שם, לא איפה שהייתי כשהתחלתי את המסע. זה לא שלי, זה לא הכיוון, ואני מחליט לרדת מהמסלול הזה. אני אספר לכם משהו אישי שלי. אני הפסקתי את התואר בשליש הראשון פחות או יותר של השנה הראשונה של התואר. וחשוב לי רגע להגיד, לפני שאנשים מרימים גבה או אנשים שעשו תואר, אני לא נגד תואר, ואני תמיד חוזר ואומר את זה. אני לא נגד לימודים ולא נגד אקדמיה, לא נגד השיטה נקרא לזה. כי יש אנשים שתואר בשבילם זה הדבר שהם צריכים לעשות. כי יש מקצועות שבשביל להגיע אליהם ולהגיע ליעד שאתם רוצים להיות בו, אתם חייבים ללמוד בצורה הזו. ובכנות, יש גם אנשים שהתואר הזה נותן להם איזושהי מסגרת וביטחון וכלים ודרך כלשהי שלא תמיד מקבלים אותה כשהולכים לעולם העצמאות. אבל אצלי, אני הבנתי באיזשהו שלב שאני פשוט לא על הרכבת הנכונה. ובכנות זה לא היה איזה רגע דרמטי בחיים שלי, זה לא היה כזה משהו שאמרתי, וואי, אני הולך להפסיק עכשיו, ואני הולך לעשות ככה וככה וככה וככה. ממש לא. גם לא אמרתי איזה, אני עכשיו בוחר בעצמי, אני הולך להשקיע בעצמי. ממש לא. זה היה פשוט, אמרתי, דור, את האמת, אתה יודע את האמת.
מה שההורים שלך מנסים להסביר לך, ואתה רואה את חברים שלך עושים, ואתה רואה את כל הסביבה, אתה יודע את האמת, ואתה מנסה לשכנע את עצמך שאתה לא יודע את האמת. וזה הקטע החשוב באמת, לפני שמפסיקים ועושים את הפעולה של להפסיק תואר. כי הרבה פעמים אנחנו לא צריכים מישהו שיאשר את זה, אנחנו לא צריכים עוד תשובה, אנחנו צריכים להפסיק להתעלם מהתשובה שכבר אצלנו, מהתשובה שאתה מתחרט על זה שנרשמת, שהלב והראש יודעים שעשית טעות, והאינטואיציה שלך היא להפסיק. הלב שלך יודע את מה שאתה מכחיש כל הזמן. ואנחנו עושים את הוועדת חקירה הזו, רק כדי לא להודות בדבר שהיה ברור שצריך לרדת מהמסלול של התואר, שצריך להפסיק את התואר, וזה בסדר. זה בסדר, זה פשוט בסדר. ואתה מתחיל להאכיל את עצמך בראש, אולי זו רק תקופה, ואולי אני מגזים, וכולם מרגישים ככה, כי זה ככה פשוט. ואולי אני מפונק, ואני צריך להיות יותר חזק, ולהתמיד ולהתמיד ולהתמיד, ואתה ממשיך בינתיים. ואתה על התחנה הראשונה, תחנה שנייה, תחנה שלישית, ואז מה שקורה זה מה שקורה בתחילת הפודקאסט הזה, אתה מתעורר רחוק מאוד מאיפה שאתה אמור להיות, כי כבר התחלת. אז ההשקעה כבר נראית לך, בונה אני מושקע, לצאת זה יהיה טמטום, כי כבר התחלתי. ולפעמים אני שומע אנשים גם אחרי שנתיים, אומרים לי, יש לי עוד שנתיים, אבל כבר התחלתי. אז תישאר עכשיו שנתיים שאתה יכול לשנות את כל החיים שלך? ובכנות, אני פחדתי מאוד מהדבר הזה, פחדתי לרדת בתחנה ההיא, פחדתי להגיד לא, אני חוזר בחזרה, כי לא הייתי מוכן להגיד ולהודות בטעות, והיה לי קשה את השינוי כיוון הזה פתאום. ואני חושב שיותר כואב זה לדעת שאתה חייב לעשות שינוי ולא לעשות אותו. מפה לשם אתם יודעים שאני חוקר את עולם ההתמדה המון זמן. ובואו נדבר רגע על הדבר הזה. כי ההתמדה בשבילי זה מושג שהוא קדוש, אני לא סתם אומר. ווואלה, כולם אוהבים את ההתמדה. כולם מוחאים כפיים לאנשים שמתמידים בכל מה שהם יעשו. והשאלה האמיתית היא, במה אתה מתמיד באמת? כי אם אתה מתמיד בכיוון הנכון, או בכיוון שאנשים חושבים שזה נכון, אז כולם יגידו, וואו, כמה כוח יש לו, וכמה כוח רצון, ואיזה עמוד שדרה, וזה אופי, ווואו, וזה מה שבונה אותך, ועוד המון דברים. אבל מה קורה כשאתה מתמיד לא בכיוון הנכון? מה קורה שאתה בכלל מתמיד כל הזמן לא במקום שאתה צריך להתמיד בו? שם זה הופך לעקשנות, זה הופך לאגו, זה הופך לפחד, ואפילו לחוסר הקשבה. אתה מפסיק להקשיב לעצמך, כי אתה מתמיד במשהו שאתה לא רוצה להתמיד, וזו שאלה שאני שואל אתכם עכשיו שם, בצד השני. האם אני ממשיך כי זה נכון לי, או אני ממשיך כי אני מפחד? אני מפחד להפסיק. האם אני ממשיך כי אני מאמין בזה, או כי לא נעים לי להסביר לכולם למה ירדתי? אני חושב שהגוף שלי באותו זמן צעק לי, תפסיק כבר לחרטט את עצמך. תרד בתחנה והכל יהיה בסדר. אתה תסתדר. אני מרגיש שיש הרבה פעמים הבדל עצום בין הקושי הזה של הגדילה לבין קושי של חוסר התאמה. כי הקושי של גדילה זה מרגיש כמו איזה שריר ששורף לך בטירוף, ואתה לא יודע מה לעשות. אבל קושי של חוסר התאמה מרגיש כמו משהו אחר, מרגיש הרבה יותר גרוע. הוא מרגיש כמו איזה דעיכה, כמו שחיקה. וזה הבדל שחייבים ללמוד לזהות. כי לא כל דבר שקשה צריך גם ישר לעזוב. לא כל דבר שקשה צריך להמשיך. ופה נכנסת המקום שאתה אומר, בונה, אני מספיק בוגר כדי לקחת החלטה. שהבגרות זה לא להגיד אני לא מוותר, אני מתמיד, או הדברים האלה, אלא הבגרות זה לדעת, בונה, יכול להיות שעשיתי טעות, ואני צריך ללמוד לרדת בזמן בתחנה הנכונה. עכשיו תחשבו מי האנשים שאתם מקשיבים להם באמת. אני חושב שזה הנושא הכי חריף בפודקאסט.
רוב האנשים מקבלים עצות מאנשים שהם לא רוצים כל כך את החיים שלהם או לא רוצים אותם בכלל. וזה משפט רגע שצריך לשבת איתו ולהרהר בו. אתה רוצה להיות עצמאי, אבל מקשיב לאנשים שמפחדים מעצמאות. איפה הדבר הזה הגיוני? או אתה מקשיב לאנשים שלא יצרו כלום בעצמם, אבל אתה רוצה ליצור. איפה ההיגיון פה? אתה רוצה להעלות מחירים, אבל מקשיב לאנשים שכל הזמן מחפשים זול, למשל. או אתה רוצה לבנות עסק, אבל מקשיב לאנשים שאין להם עסק. אז הדבר הזה לא מתכתב. אתה צריך למצוא את עצמך במקום הרבה יותר הגיוני. אם אתה רוצה יותר חופש, אתה לא יכול להקשיב לאנשים שמכרו את החופש שלהם. ואז זה מכניס בך עוד יותר בלבול, כי זה פשוט לא הגיוני. אתה לא יכול להקשיב למישהו שלא חי את החיים שאתה רוצה לחיות. אז למה הבן אדם הזה יושב לי בראש כמו איזה יועץ שאני מתייעץ איתו כל הזמן? וחשוב להגיד שאני לא אומר לזלזל באנשים, ואני לא אומר לא להקשיב לאף אחד, או דברים כאלה, או אל תקשיבו להורים שלכם, או כל החרטות האלה שמאכילים אתכם, כל מיני מנטורים למיניהם באינסטגרם. אני אומר פשוט, זה לא הגיוני להגיד שתקשיבו לאנשים שוואלה לא מבינים כלום בעסק, אז תקשיבו להם איך לבנות את העסק. כי אין בזה היגיון פשוט. פשוט לבדוק מי באמת מדבר. וזה הדבר החשוב באמת. האם הבן אדם אומר לך את זה מתוך פחד או מתוך ניסיון? או שוואלה, לפעמים גם אני חושב האם הבן אדם הזה רוצה בטובתך, או שהוא רוצה שתישאר איפה שאתה היום, או איפה שמובן לו איפה שאתה. האם הוא באמת רואה אותך ואת מי שאתה, או שהוא רואה קצת החרדות שלו בתוך הדבר הזה? והשאלה המרכזית היא, האם יש לו את התוצאות שאתה רוצה באמת? האם יש לו את החיים שאתה רוצה? האם יש לו את האומץ שאתה רוצה? כי לרוב האנשים, כשאני ירדתי מהתחנה, לא היה קרוב לאומץ שלי היה. וגם האומץ שיש לי היום בלעשות דברים. כי הרבה אנשים יגידו לך, וואלה, זה מדאגה. ויכול להיות שזה נכון. יכול להיות שהם דואגים לך. אבל הדאגה הזאת היא לא מצפן. היא לא זו שאומרת לך, תתקדם צפונה, כי לשם צריך ללכת. היא יותר כמו איזה ברקס. היא יותר איזה אמברקס כזה שהם מרימים לך בחיים, ואומרים לך, אל תתקדם לשם, כי זה לא מתאים לך. אבל מה הם יודעים עליך באמת? וזה לא כי הם רעים, וזה לא כי הם נגדך, וזה לא כי הם, לא יודע, לא רוצים בטובתך. זה פשוט כי הם מפחדים. והפחד הזה נשמע כמו עצה. ככה אני רוצה שתסתכלו על זה. אתם תשמעו את הדברים האלה לפעמים מאנשים שגם מצמצמים אתכם קצת. תהיה מציאותי, או אל תעוף על עצמך. או קודם תסיים ממה שהתחלת. חבל, כי כבר התחלת להשקיע. קודם תהיה במקום הבטוח שיהיה לך את הפלן A. כמה פעמים שמעתי את הדבר הזה, את הקשקוש הזה, סליחה, אבל זה קשקוש. קודם תמצא משהו יציב, ואז תלך ללא יציב. איפה זה הגיוני? ותמיד זה קודם. קודם תוכיח משהו. ואני אומר שאתה יכול לחיות חיים שלמים בקודם. קודם אני אסיים את זה, וקודם אני אחסוך, וקודם אני אבין את הכל, וקודם אני אקבל אישור. כי זה הדבר שמוביל אותנו, האישור הזה, של האנשים הסובבים אותנו, ושל האישור שלנו בדבר הזה. קודם אני ארגיש מוכן לפני שאני עושה משהו, וכמה אני אומר את זה לצלמים שלי, לתלמידים שלי, לכל מי שאני מעביר לו מנטורינג. הם אומרים לי, אני קודם ארגיש מוכן, אתה לא תרגיש מוכן אף פעם לפני שתעשה את הצעד. כי אז מגיע גיל 35, ומגיע גיל 40, ומגיע גיל 60, ועדיין אתה מחכה לקודם. קודם אני אעשה משהו בשביל להרגיש טוב יותר עם המקום שבו אני צריך ללכת אליו באמת. הרצון הזה שיבינו אותך, אני רוצה שרגע נדבר על זה. יש לכולנו את הרצון הזה שיבינו אותנו, שיראו אותנו, שיגידו לנו, כן, אתה צודק, זו הבחירה הנכונה, כן, זה הגיוני ואני מבין למה אתה עושה את הבחירה הזו.
או כן, זה טבעי ואני מקבל את מה שאתה אומר. ולרוב אתם לא תקבלו משפטים כאלה. כי יותר מהכל אני רוצה להגיד לכם, שאם אתה צריך שכולם יבינו אותך, לפני שאתה מתחיל לעשות תנועה בכלל, אתה לעולם לא תזוז. כי אנשים מבינים את הדברים לפי העולם שלהם, ואם העולם שלהם זה לא העולם שאתה רוצה, יש ביניכם פער מאוד מאוד גדול, וכל מה שהם אומרים לכם יהיה כנראה מהפחדים שלהם, מהניסיון שלהם, מהגבולות שלהם ולא הגבולות שלכם. כי מה שיש להם בראש זה מה הם היו מעזים לעשות, או לא מעזים לעשות. ואז כשאתה בא עם משהו שהוא אמיץ, או משהו שהוא לא צפוי, ומשהו שהוא מאוד מאוד שלך, אז ברור שהם לא יבינו. כי איך הם יבינו את זה? זה לא משהו שעובר בגוף שלהם, והם מבינים את המקום של היצירה למשל. זה לא החלום, זה לא הכאב, זה לא הדבר שמנחה אותם, וזה הדבר החשוב ביותר, שיש לנו משהו בראש שמנחה אותנו לעשות פעולות, ואנחנו פשוט מפחדים מהם. ואני רוצה להגיד לכם שזה פשוט בסדר. זה בסדר שלא יבינו אתכם לפני שאתם מתחילים לזוז. ופשוט צריך לתת לזה, להיות לא מובן ולהמשיך בכל זאת. לא צריך להפוך כל החלטה שלנו בחיים למצגת, לתוכנית עסקית. אנחנו לא חייבים אפילו להגן על כל בחירה שלנו באיזשהו משפט או באיזשהו משהו. אנחנו יכולים פשוט להתחיל ולעשות. אנחנו לא חייבים בכלל לשכנע את כולם שלא נפלנו על השכל. אנחנו יכולים פשוט לעשות. ופשוט להגיד, אני מבין שלך זה לא ברור, אבל לי זה ברור מאוד. וזה כל מה שצריך. אני מבין שזה לא ברור לכם, אבל לי זה ברור. ולא בכעס, ולא באיזה התנסות, ולא בלהיכנס לאיזשהו מלחמה בדבר הזה. פשוט להגיד את זה. פשוט ככה. כי אני חושב שברגע שאתה מפסיק להילחם כל הזמן על זה שיבינו אותך, אתה מתחיל לסבוב את החיים שלך באנשים שהם יותר נכונים לך. אתה פתאום מתחיל לקבל בחזרה יותר אנרגיה. וזו אנרגיה שעד היום, בגלל שאתה על הרכבת הלא נכונה, הלכה כל הזמן להסברים. היא הלכה להתגוננות, היא הלכה לשכנועים, לספק הוכחות, לכל הספקות שיש לך בנוגע לחיים שלך. ואז פתאום אתה משתמש באנרגיה הזאת לדברים חשובים ונכונים באמת. ואז אתה יכול לעשות החלטות אמיתיות. לא מתוך זה שאתה מורד כמו ילד, אלא מתוך איזושהי בהירות אמיתית בחיים שלך. שהאישור החיצוני הזה, זה איזשהו סם כזה שאנחנו חייבים אותו. האישור הזה שמישהו יאשר את מה שאנחנו חושבים ומרגישים ואיך שאנחנו פועלים. וזה הדבר שהכי מרחיק, האישור הזה. כי בכל דבר אנחנו נחפש את האישורים של האנשים מבחוץ, שיגידו לנו איזה עבודה יציבה יש לך, וכל הכבוד לאן שהגעת, וזה כיף. זה כיף לקבל את זה, איזה יופי, זה מרשים שעשית תואר, או כל דבר כזה או אחר, וזה נעים לקבל את זה. ואז אני חושב שבשלב מסוים אתה מפסיק לשאול מה נכון לי, כי אתה רוצה את כל האישורים האלה. אתה חושב מה יקבל מחיאות כפיים מהקהל שבחוץ, ולא מחיאות כפיים מעצמך. כי שם מתחילה הבעיה. כי יש דברים שמקבלים מחיאות כפיים מבחוץ, אבל מרוקנים אותך מבפנים. ויש דברים שבהתחלה מקבלים המון המון שתיקה מבחוץ. להיות יוצר תוכן זה מקבל הרבה פעמים שתיקה מבחוץ. זה לא כמו תואר ברפואה, זה לא כמו שסיימת עכשיו איזה שהם לימודי הנדסה. זה פשוט לקבל שתיקה. והשתיקה הזאת היא רועשת בכמה שהיא מחרפנת אותך. השתיקה הזאת שאתה עכשיו סובל אותה, אבל בהמשך היא תהפוך להצלחה.
כי התמדת בדבר שאתה רוצה באמת לעשות בחיים שלך, ולא בדבר שמפחיד את כולם חוץ מאותך. כי אתה רואה רק מסלול עכשיו שאתה צריך ללכת בו. הדרך שלך אף פעם לא תתחיל במחיאות כפיים, ואני מבטיח לכם שהיא לא תתחיל באיזה זיקוקים. היא תתחיל בקצת מבטים מוזרים, והיא תתחיל בשאלות, והרבה פעמים באיזשהו שקט כזה, והיא תתחיל בהמון אנשים שלא מבינים למה אתה צריך את היצירה, את הצילום, את העיצוב, את כל העולם הזה שאתה מנסה לבנות לעצמך במוח, ובמוח שלהם אין בזה הצלחה. כי הם שמעו על מישהו שלא הצליח. ואז כל החלטה שהיא נכונה עבורכם, אתם מתחילים להטיל בה ספק, וזה הגיוני לחלוטין. וכל מה שצריך זה פשוט להיות חזק, כדי לתת לחיים שלך משמעות. אני רוצה שתדעו שאמון עצמי זה הדבר שהביא אותי לפה. לא שום דבר אחר ולא אמונה של אף אחד. אני יודע תמיד להגיד שאמון עצמי זה לא להגיד אני לא מפחד, או אני בטוח ב100% שזה הולך להצליח ולעבוד. אני חושב שככל שהזמן ממשיך ואני גם מתבגר וגודל לתוך זה, אמון עצמי זה תמיד היכולת הזו להגיד, אני לא יודע איך הדבר הזה הולך להיראות, אבל אני יודע שאני לא יכול להמשיך לשקר לעצמי. זאת אומרת, אני צריך למצוא איזושהי דרך שהיא לא ודאית, אבל היא כנה עם מה שאני רוצה לעשות עם החיים שלי. כי רוב האנשים יחכו לוודאות בשביל לזוז בכל דבר. אני מסתכל על זה בכל דבר בעולם הצילום והשיווק. אנשים מחכים לוודאות כדי לא לשרוף כסף. אין כזה דבר. ודאות לא מגיעה. אף פעם לפני שמגיעה התנועה. אתה לא יכול לדעת מה צריך לעשות בלי ניסוי ותהייה בכל דבר. כי אתה לא מקבל את הביטחון ואז עושה איזו החלטה אמיצה. אתה עושה החלטה אמיצה, ואז הביטחון מתחיל להיבנות בתוך הדבר הזה. הביטחון לא נבנה לפני שאתה עושה את הפעולה, אף פעם. הוא לא נבנה בתוך הוודאות הזאת, כי אין ודאות. יש רק את הדבר הזה שאומר לך, אני עושה אולי טעות, אבל אני אשתפר בהמשך. כשאני ארגיש מוכן, אני אעשה. אז אני אומר לכם שלא. אתם אף פעם לא תרגישו מוכנים. והדבר הנכון לעשות, זה פשוט לעשות, ואז אתם תתחילו להרגיש מוכנים. כי רק ברגע שתרדו מהרכבת ותפסיקו את הדבר הזה, אתם תדעו לאן אתם באמת צריכים ללכת. כשתעזבו את המסלול שאתם שונאים עכשיו, אז תתחילו להבין לאן ללכת. כשתפסיקו לבקש אישורים, אתם תגלו שאתם יכולים לעמוד בלי האישורים האלה מבחוץ. אז מה שרציתי להגיד לכם בסוף זה 4 שאלות שתיקחו איתכם מפה. שאלות שאם אתם תענו עליהן באמת, יעזרו לכם בחיים. אם אתם יכולים, תכתבו אותם כאן ועכשיו. אם אף אחד לא היה מתאכזב מהפעולה הבאה שלי, מה הייתי עושה באמת? לא אם לא הייתי מפחד, ולא אם לא היה לי כסף, ולא אם הכל היה בטוח, פשוט ככה. אם אף אחד לא היה מתאכזב ממני בעולם, מה באמת הייתי עושה בחיים שלי עכשיו? כי הרבה פעמים אתה פשוט תקוע, לא בגלל שאתה לא יודע מה אתה רוצה, אתה תקוע כי אתה יודע שהרבה הולכים להתאכזב ממך. השאלה השנייה, האם אני נשאר במקום שאני היום כי זה נכון לי, או כי אני כבר מושקע בדבר הזה יותר מדי? כי כן, יכול להיות שהשקעתם כסף, יכול להיות שהשקעתם זמן, יכול להיות שהשקעתם אנרגיה, השקעתם באמת עולם שלם בתוך הדבר הזה, והצהרות ומה לא, והזמן שהשקעתם לא אומר שזה
צריך להמשיך לגנוב לכם את הזמן של העתיד, לא משנה אם נשאר לכם עוד שנה, כי זה פשוט לא הגיוני. כי ככל שהלכת רחוק יותר, אתה צריך להבין שזה הזמן לעצור את כל הדבר הזה. שאלה השלישית זה, מי האדם שאני מפחד כל כך לאכזב, והאם אני מוכן לאכזב את עצמי עבור האדם הזה? ווואלה, זו שאלה שלדעתי היא הכי מכבידה על הלב מכל השאלות, כי לפעמים אתה מוכן לאכזב את עצמך שנים, רק בשביל לא לאכזב מישהו אחר, וזה מחיר עצום שאתה משלם. השאלה האחרונה, האם האנשים שאני מקשיב להם, חיים את החיים שאני רוצה? האם הם באמת חיים במקום שאני עכשיו רוצה להיות בו? ומה יש בחיים שלהם שמושך אותי שאני שואל אותם את השאלות האלה? יכול להיות שזה מהמקום של האומץ, או עסק, או אפילו להיות מאושרים, או בריאות, או לא משנה, כל דבר. אם יש משהו שיש סיבה שבגללה אתם שואלים את הבן אדם הספציפי הזה, האם צריך להמשיך לשאול אותם, או לחשוב שוב? עכשיו אני לוקח רגע את השיחה למקום שלנו, של צלמים ויוצרים ואנשי תוכן ובכללי עצמאים. כמה אנשים ממשיכים למכור שירות שהם כבר לא אוהבים? כי זה מה שמכירים מהם. כמה צלמים ממשיכים לצלם סגנון שלא מרגש אותם? או כמה הם ממשיכים לעשות דברים כי הם פוחדים לסרב כי לא יהיה. לא משנה מה השלב שאתם נמצאים בו היום, תמיד אתם יכולים לרדת מהרכבת. זה שמשהו עבד פעם במוח שלכם, זה לא אומר שהוא חייב לעבוד גם היום. לפעמים יש איזושהי רמת שחיקה, שאנחנו מביאים אותה לדחיקה, שאנחנו צריכים להמשיך, כי זה מה שקורה עכשיו. אבל אני רוצה להזכיר לכם שמה שעשיתי עד היום, זה לא מה שאני צריך לעשות מחר, וזה בסדר. אנחנו אנשים ואנחנו ורסטיליים, וזה בסדר. האם זה דברים שאני רוצה להתמודד איתם, בשביל להגיע לאיזשהו נקודת אור, או שהנקודת אור שאני רואה שם בסוף, זו בכלל לא נקודה שאני רוצה להגיע אליה. חברים יקרים, תודה רבה לכולכם. תעשו סאבסקרייב, תדרגו את הפודקאסט בספוטיפיי, זה עוזר מאוד שאני אחשף לעוד אנשים. אם יש מישהו שלדעתכם יתחבר לכל מה שאמרתי היום, וצריך לשמוע את המילים האלה ואתם אוהבים אותו באמת, תשלחו לו את הפודקאסט הזה. אני בטוח שזה יפתח לו משהו בראש, ואולי כבר מחר או מחרתיים תראו אותו עושה צעד משמעותי בחיים שלו. תודה רבה לכולכם, אוהב אתכם מאוד.